מגן דוד אדום קולט עכשיו את הרכבת האווירית של האמבולנסים והניידות טיפול נמרץ שמגיעה מארצות הברית ממש בדקות האלה. האמבולנסים והניידות לטיפול נמרץ שמגיעות יסייעו לנו לתת מענה טוב יותר, איכותי יותר ומהיר יותר. הצרכים של מגן דוד אדום ומדינת ישראל זה אמבולנסים וניידות טיפול נמרץ על מנת לתת את כל המענה בצורה טובה, יעילה ומהירה. האמבולנסים וניידות הטיפול נמרץ האלו יסייעו לנו על מנת להגיע לכל פצוע ולכל חולה בכל שעה ובכל מקום ברחבי מדינת ישראל.